خدنا شوية بكيت هو غاب كشر لكشر בצד השני כנגד כל מה שכתוב בשטר. בשלב הזה אנחנו מבינים כך שכתוב בשטר, בצד השני של השטר פה חותמים העדים, והעדים בעצם ממלאים את כל ה... את המקום הקטן של הצד השני. כל הדף או למטה? לכאורה הכל, מלמעלה, לכאורה מלמעלה עד למטה. זה בדיוק כחותמים, זה איך עם הגמרא, איך הגמרא מבינה, ולכן הגמרא מבינה שאין חלקם לכתוב את הבשטר, הכל שריך וקיים. כי זה קודם לסוף השטח כדי שלא יוסיפו, אבל פה מכיוון שהכל החתימות הן בעצם כנגד כל מה שכתוב, אין שום חשש לכאורה של תוספת, כי אם יוסיפו אז יחסר, זאת אומרת נשאר על זה, אבל אני לא מבינה שלא צריך, כי יחסר את החתימה של העתים ולכן לא נקל בשטח. עכשיו, הוא כן תשאר על זה, זה לא כל כך פשוט, אבל לכאורה שם לא צריך לכתוב, הכל אפשרי וקיים. אז עכשיו אנחנו עוסקים בנת אבי ירמיה ברך. מה אומרת כך? שורה שלישית, קוף סנח א' מודל, שורה שלישית. ולרבי ירמיה בר אבא, דאמר, אחורי הכתב כנגד הכתב, כלומר, מצד השני של הכתב, מצד בגב, כנגד מה שכתוב בשכב, שם חותמים, כנגד כל מה שכתוב, כנגד הכתב מבחוץ. זאת אומרת, ליחוש, דילמה, כתיב מגבי, דילמה, כתיב מגבי, מה הייתי פעי? אולי נחשוש, שיכתוב מה שהוא רוצה בתוך השטר, כלומר יוסיף, אין לחשוש מחשוש כזה דבר, שהוא יוסיף בשטר את מה שהוא רוצה, עכשיו יש כאלה גורסים את המילים, יש כאלה לא גורסים את המילים, אנחנו נקרא אותם, הוא מכתים סהדה יתרי מעברי, הוא ירחתים עדים, עדים הנוספים מבחוץ, עדים אחרים, יותר נוספים מבחוץ, אחרים, מחוץ להשטר, כלומר, יוסיף עוד חתימות, ואמר אנא לרבות בעדים מודיעת לפעמים. יאמר לנו, תכניע מה זה התנא הזאת, אבל הוא יאמר לנו, יאמר לעדים, אני רוצה בסך הכל רק להרבות עדים, אני רוצה כל מיני תחבי. כלומר, אז מה מבינה שגם פה יש חשש? כי מה יעשה? יוסיף מתחת לשטר עוד כל מיני דברים שהוא רוצה להוסיף בשטר. לפי מה שכתוב לפנינו, נראה שכן שלא גורסים את זה. אז גם נוכל לא גורס את ה... שיחתים את העדים את הדשים. סתם יוסיף, בלי להוסיף עדים. אבל לפנינו כתוב שהוא יוסיף את יוסיף, יכתוב עוד כמה שורות בסוף השטר, וכנגד יוסיף חתימות את הצד השני, וזה יזייף את השטר. תגידו למה, איך הוא יכול לתת כזה דבר? יחתים עדים, אז אם הוא חתים עדים, אין בעיה, אז הוא חתים עדים. הבעיה היא שבעצם הוא יוסיף עדים אחרים, לא אלה שבהתחלה.
אתם לא יודעים מה היה. זאת אומרת, העדים הראשונים, העיקריים בעצם, הוא יחתים אותנו מה שכתוב. יוסיף, יוסיף שם כל מיני עדים שכנראה יצליח לעבוד עליהם. שתי סיבות, א', הרמב"ם מביא שיש הלכה בשטר מקושר, שאחרי שיש אחד בשלושה עדים, אתה יכול להחתים כל מיני עדים גם לא כשרים. וזה לא חשוב, כי עיקר, שיש שלושה עדים כשרים, ואותם אתה מקיים בסוף, אם יש פה ספקת אחת. אתם חושבים שהוא יחתים כל מיני עדים שהם לא כשרים, גם הם לא יבדקו כל כך, הם כשרים, לא יבדקו כל כך, הם יסמכו על זה, ואתה תגיד להם, לא, הנה, יש לי שטר, כתבתי עליהם, חתמו כבר עדים. רק אני צריך, כמו שהוא אומר, אני צריך, אני רוצה שיהיו הרבה עדים, חשיבות לשטר, יש פה הרבה עדים, אני רוצה למלא את הכל בעדים. הרמב"ם כדי לפרסם את הדבר, לכל שיותר עדים, לפרסם יותר. אני חושב שיהיו הרבה עדים על השטר. ולכן בעצם הוא יעשה שטר, יוסיף, לפני שהוא יוסיף, יחתים עדים, כשרים טובים, שלושה עדים, יוסיף קצת אחר כך, יחתים עוד עדים, יגיד להם, הכל בסדר, הנה, יש פה שטר, עם עדים, חתמו כבר, אני רוצה להוסיף אותך. אבל למה הוא פורשם את הגמרא שהוא צריך להביא עוד עדים? הוא יכול להחתים לזייף גם את חתימה של עדים. החשש הוא יותר גדול, החשש שהוא יביא אפילו אנשים, זה יהיה, אני מסכים. אם הוא מביא עדים, העדים רואים שרואים שזה ככה הכל גמור. כאן לא חומש שאתה צודק שימוד שהוא יכול להחתים בעצמו, זה אבל אני חושב גם את זה שהוא חשוד יותר גדול. כאילו החשש שהוא יביא עדים אנשים זה יכול לטעות בזה יותר, כי זה עדים אמיתיים. ובזה, בקלות אפשר בעצם, אני חושב שאפשר, לא מספיק מסביר, אני חושב שככה הבנתי, שהוא יכול בעצם בקלות לעבוד על העדים האלה, מכיוון שמעיקר העדים הם כל כך לא עדים קשרים, חתמו שלושה, והם לא מדייקים, לא צריכים לחתום בעצם אחרים, צריכים להגיד מי אמר, אולי הוספת, משהו כדי צריך, אבל הם לא ידעו, והם יראו שיש פה שטר כתוב, ויש פה שלושה עדים שחתמו על זה, והם לא יבינו שבעצם הוסיף קצת כמה דברים בסוף השטר, יחתמו על זה, ואני זה... הרשב"א מביא מרבי חננאל שהוא אפילו כותב והוא מחכה כמה זמן ומביא... מה שחפתי לא רבי חננאל, מי חפתי לי, איך שלפנינו שזה מגיעת את ההשפעה. הרבי חננאל לא גורש את המילים, הוא מכתיב סעדי יתרה, הוא לא גורש את המילים האלה כמו שהבא חנאי, ואז החשש הוא חשש אחר את הרבי חננאל, החשש הוא שהוא יוסיף, הוא לא יכתיב את הנוסחים, איך קל, והוא יגיד, לא, אני מלכתחילה התכוונתי להחתים עדים על כל השטר, כי אני רציתי לשמוע אותי, אז החתימו שלושה, ולא מצאתי. כך הוא יאמר, כנראה לפי רבי חנן זה בכלל. כי אפשר להגיד, טוב, אז זה לא בסדר, כי מחיידים כנראה את כל השטר. רבי חנן אומרים שזה בסדר במקרה כזה, ולכן אנחנו חוששים שהוא יעשה כזה דבר. גם הוא יכתוב שטר, יחתוב, מה הוא עושה? ולנו, מה שהשארתי בצד השני, ולא החתמתי עדים בצד השני, כי מראש רציתי להחתים הרבה עדים שונים כדי לפרסם את הדברים, והבאתי כאן, לא מצאתי בסופו, לא התאמו לי עדים. אז החתמתי רק חלק, אבל יש לי שלושה הכל בסדר. אז בעצם ישיר בעצם, באמת יהיה חנן רוח בצד השני. אז זה לפי גטר שאני אומר, לא גורס את המילים, הוא מכתים סעד יתר, לא כתוב שהוא מכתים עדים. אבל לא מביא עוד פירוד למה שדברתי בהתחלה, זה החשש שהוא גם יחתים עדים. יוסיף יחתים עדים, זה החשש. לא שהוא יוסיף בלי להחתים, אולי אם הוא לא יחתים עדים, אנחנו לא נקבל את השטר הזה. אז זה החשש, זה של התגמרא, אני יכול לקרוא בפנים שוב, אני אקרא את הרמב"ם להבין טוב של התגמרא. התגמרא שואלת כך, לרבי דמיא בר רבא, דמה אחורי הכתב הוא כנגד הכתב מבחוץ. ליחוש, נחשוש עדיין, דילמה, כתיב מגבי שיוסיף, מאי דבעי, יוסיף בתוך השטר כמה שיוצא כמה שורות, הוא מחתים, זה לפי גרסת הרמב"ם, יחתים עדים נוספים, לא אלה שכבר חתמו, רגע שחתמו, הוא לא יכול לעבוד עליהם, הם יגיעו להם, הם חתמו, הם לא חתמו, לא יכול להחתים אותם שוב, הם יבינו פה את כל הזה, הוא יוסיף עדים אחרים מאברמי בחוץ, ואמר, אנא לרבות בעדים הוא דאבדי. הוא יאמר, לא, אני רציתי להחתים עדים נוספים, לא את האלה הראשונים. ולכן, גם הוא יגיד, כנראה כך הוא יגיד, אלה עדים, הוא יגיד, הנה, אני תחתמו, כי אני כבר החתמתי שלושה עדים, תחתמו גם אתם בסוף השטר הזה, אני רציתי לרבות כל מיני עדים שונים, אני רציתי עדים שונים. שלושה החתמתי, אני רוצה כל מיני, כאילו שיתפרסם, כך הוא יגיד להם, והם יחתמו על השטר הזה, ויהיה שטר חתום עם דברים שהוציאו כאן דעת. בסדר? אומר הרשב"א, מקראת הרשב"א מפני. ולרבי ירמיה בר אבא, דמה אחורה, כתב כנגד כל הכתבים בחוץ, חותמים העדים, וממלאים מקום חתימת העדים עד סוף השטר. כלומר, חותמים עד הסוף של השטר, ולא צריך לשיטתו שריר וקיים. יש חתימות. שהחתימות עצמם לכאורה אמורות להראות לנו כמה מה שכתוב שם. עדיין יש חשש שאולי כבר מיכוש. מה? אני חושב, אתם אני לא יודע, אני לא...
לא, לא, אני יודע, לא, לא, אני רק אומר, אני לא יודע מה הסיבה, אני מניח, אני מניח שזה נראה פנימית, זה עדיף. עדיף לכתוב, שימצאו את זה, הכי טוב. השאלה אם זה מעכב, זו השאלה. השאלה אם לא כתוב שזה קיים, תגידי, השאר הזה, אני לא כתוב קיים, אני לא יודע, אולי לא עושה תקנה שלו. שאין צורה כזו. אבל שחרר וקיים שאנחנו כותבים, זה יהיה... תמיד שאר אתה עושה על הצד הטוב ביותר, תמיד שאתה. אתה רואה, אתה לא עושה רק מה שמעיקר הדברת. גם מה שאתה יכול למנוע, אני יודע מה קיבל על הפרק, אני לא יודע מה קיבל פה, אתה רואה. אני רק מניח, אני מאמין, מן הסתם, גם אם נאמר שלא צריך לכתוב, עדיין כותבים. כמה עדיף, כדי שיהיה שטר שכתוב תסור, כתוב עדים, עושים כל מה שאפשר. תגיד כמה ששטר, תגיד בכך בשטרות, תעשה אותו מבורר כמה שניתן, בחלק כמה שניתן. תראה מונע בעיות בסופו של דבר, תמיד זה כזה. אז אני לא יודע אם זה מעכב מדינה בשביל הספר, זה לא מעכב. לקריאות המשיטות, זה בעיה, זה מעכב, אם אתה לא... אם יש לך מיקוש, אם אתה לא תכתוב, אם אתה לא תכתוב שאני מקיים, אתה לא יודע מה יכול לעשות. לא יודע, זה יכול להוציא חופשי שם כמה שהוא רוצה. עכשיו זה מעכב מאוד, השטר בלי זה חשוב. אני חמל על זה, משטר כזה. בסדר? אז היום יכול להיות שלא מעכב. עושים אותו, שיטו, עדיף. אז הגמרא שואלת, אומר הרשב"ם, ניחוש דילמה, אני קורא את הרשב"ם, דילמה זייף. הוא כתיב מהי דבעי מדבעי. בסוף השטר, אני חושב שכשמור זייף, הוא הוסיף כמה דברים בסוף השטר מבפנים, ואף על פי שאין עוד עדים כנקדום מבחוץ. איך הוא יכול לעשות? כזה דבר אמר, אין לו עדים. עדים כתבו עד מקום מסוים, הוא עצמי, אז אתם יודעים, אתה יודע שאין לו עדים כזה שני, ויאמר, לא ינח... ויאמר, מה הוא יאמר? לא ינרתי זה החלק מבחוץ אחורי זו השיטה, אלא להרבות עדים גם בזו השיטה כנקדם מאחוריה. ולא נזדמה לי, כן, תראה שאתה לא יכול לנהל. הוא מתחיל לחוש שם לפניהם, לפי זה הוא לא גרס את המילים מחתי סעדי יתר מעברי, הוא לא גרס את המילים, כלומר, החשש הוא שיוסיף משהו והוא יסביר לנו, לא, אני לא החתמתי עדים, כי מראש כתבתי הרבה, התכוונתי להביא הרבה עדים שונים, כדי לפרסם, הרבה כל מיני, לא רק להסתפק בשלושה, אז התחלתי להחתים שלושה ארבעה, ואז נשאר חלק, לא נזדמנו לי עוד עדים, אבל אני אגיד כל בסדר. זה החשש, לפי הרבנות הבנת זה החשש, מה שאומר. ולא נזדמן לי, לא ידענו להגיד, כאן תראה שם בנוכן הנאמר, ובספרים שלנו, אומר רשב"ם, כתוב, הוא מפיש בעדים מעברי. הוא כתוב, מפיש את המחתים, אבל זה לא משנה, זה אותה נקודה, כלומר, מרבה עדים מבחוץ, הוא מחתים עדים מבחוץ, לפי גצה שלפנינו כתוב, הוא מחתים שדה יתר מעברי. לפי זה החשש הוא שהוא יחתים עדים, לא שהוא יוסיף ויסיר חלק מצד השני, אלא שהוא יוסיף מצד אחד כתב, יוסיף כמה שהוא רוצה, ויחתים עדים בצד של העדים. זה החשש. כלומר, נגד אותה השיטה שיוסיף מבפנים, יחתום עליה עדים כנגדם מבחוץ, כדי למלאות כל השטר עדים, לקיים כל הכתוב בתוכו מצד שני כנגדו. ויאמר, כדי לרבות עדים הוא דאב. יאמר, אני חושב, לא יאמר לנו, יאמר לעדים, אני חושב, שמה ש... לא, אל תדאגו, אני בסך הכל רוצה לרבות עדים, אני... אל תדאגו, יש פה שלושה שנים חכמו על הכל. אז תוסיף. ואף על פי, אף על פי שמקושר דיום בשלושה עדים, אני התכוונתי לפרסם בדבר והרבאתי על ימר הזה. כמו, הוא מביא את זה כמו שכתוב, אני מקווה זה. איך אבי חננר יכול להיות לומר שאפשר להשתיעל בזה? כדי שזה כתוב, אחורי הכתב, זה כן נגד הכתב מבחוץ. כנראה שהוא מביא שאם יש לו טענה, משמע מדבריו, שאם יש לו טענה של מה שבגמרא, לרבות עדים הוא דאחתי, זה כאילו מתקבל. הוא אומר, לא, זה לא מעכב. אם ראש אומר, אני החתמתי עדים, לא מצאתי עדים, אבל רציתי, נשמע מעניין, שאומנם אני חתכה להצליח כנגד כל הכתב, אבל בדיעבד, זה יודע. אני לא יודע, אני מתקבל, אני לא יודע. אני רואה שרשים חלקו עליו, מאותה סיבה כנראה. אם יש בחוץ אין חתימות, והוא הוסיף דברים, זה לא כמו אמר עדים ברמה רבה. ושזה לא אחורי הכתב, הוא כנגד הכתב מבחוץ. כן, לא כל הכתב מבחוץ. כן, לא כתוב כנגד הכתב. אבל הכתב לא מגיע עד סוף הדף, אז יש את הכתב, יש חתימות בדיוק עד לגובה הכתב. נכון. אז פה הוא מוסיף תשובות ומוסיף חתימות. לא, לא, לא. הוא אומר שלא, לא מוסיף חתימות. זה הרבה, זה הרבה. אבל הרב לא חתימות. מה שם? יש לו גרסה אחרת בגמרא, הוא לא אומר את התלמידים מה חתים סעדה, הוא לא מחתים. הוא רק מוסיף את זה, והוא מסביר, לא, אני התכוונתי להחתים כולם, אני לא מצאתי את זה.
באתי לחלק את זה, אז זה לא הגיע לסוף. ברמת מנהל, זה טוב, זה החשש, שהוא יעשה את זה וזה יעבור. אני חושב שזה בסדר, כאילו, לכתחילה זה לא טוב, ובדיעבד, אם הוא נותן לנו הסבר טוב. אני מסכים, זה קשה, אני לא יודע, זה קשה, אבל אני ככה נראה שזה שטר כזה הוא כן יהיה טוב. לכן חושבים שהוא יעשה כזה שטר. אני לא יודע, בזמן סתם תוספות, בזה מכל הדברים האלה, אני לא יודע, ברוכים, אבל בסדר, אני שמעתי בעלי קשה, אני לא יודע תשובה לזה כל כך. לפי רשב"ם, אז אני חוזר ומביא את זה, אז הוא אומר, כמו שאתה אומר, לפי רשב"ם הוא הוסיף, גם הוסיף חתימות מצד השני, והוא אומר, אני רציתי להרבות, לכן אני מגיע, הוא אומר, נסביר לעדים, אני תוסיף, תחתמו גם אתם, אל תדאגו, מרגיע אותם, יש פה שלושה, כבר חתמו על הכל, הוא מחתים גם אותם, וזה יעבוד, גם כי הרשב"ם אומר, מהסיבה הטובה שזה יעבוד, שבכלל ההלכה היא שיכול להפעיל לבית פסולים, ואת מספיק שלושה שנים קשרים, אחרי כל מה שהוא מוציא בשאר מקושר, אז בכלל הם לא יבדיקו יותר מדי, גם לא יצאו לקיים את זה גם, אתה מסתכל שלוש חתימות, אתה מסתכל שלוש חתימות של עדים. כי ההנחה היא שכל חתימה היא חתימה על כל השטח. הוא לא חותם רק על ה... מספיק שלוש חתימות, אז הוא עושה כל מיני, אז בוא, מה יהיה? השאלה הזה שמקבל עדים פסולים, זה קצת מוזר, בגלל שכאשר יש עדות כלשהי ויש עדים, זה קו אחד של... כן, אם יש פסולים בתוכם, הכל מתבטל. לא, אי אפשר לומר שהיו שניים או שלושה שהם קשרים, ואפשר להוסיף. אני חושב בשטר, אני לא בקצה בשטר. אני חושב בשטר, ואני חושב שזה טוב. זה לא פה הגמרא, הוא רק הוציא את הגמרא בפסיקותית, ואני מקבל את השאלה שלך, אני מסכים את זה. אבל למה זה לא נמצא אחר כמו פסול שחצה את כל הקצפים? זה כזה כזה. צריך לומר שהעדים שחתמו, זה לא, על שטר רואה, זה קצת שונה ממישהו שהעדים שבאו כאילו להעיד ביחד ולכת. אבל זה מביא לזה, זה מה שמוליף אומר, הוא קראת את נען, הוא מביא כמו משנ גט קריח על כל משלים עליו, זה כתוב, זה מה שכתובים על כל משלים עליו. אפילו קרוב, אפילו פסול, כלומר אפשר. אחרי שיש לך כבר שלוש חתימות, הוא קריח, כוונה שחתן לך חתימות, כי צריך שלך מספר חתימות ומספר הקשרים. אז צריך להוסיף חתימות, אז הוא אומר, אתה יכול להוסיף חתימות, צריך להוסיף חתימות, ואתה יכול להוסיף שם פסולים, כל משלים. איזה הוא גט קריח? כל שקשריו מרובים מעידה. מה זה גט קריח? כל שקשריו, אם יש את הקשרים מעדים, זה לא טוב, אבל אם עדה מרובים קשרה, עכשיו תראה את זה. זאת אומרת, שם הנחה היא כתוב במשנה שם, שצריך לפחות שיהיו מספר חתימות ומספר קשרים ולא פחות. אבל אם אתה מוסיף הרבה חתימות, הכל טוב, אבל זה כתוב שאותם חתימות שאתה מוסיף, יכולים להיות גם עדים פסולים, אין שום בעיה. ולכן פה זה החשש. החשש הוא שהוא יוסיף, ובצד השני עכשיו יביא כל מיני עדים, יגיד להם, רק תשלימו לי, תשלימו לי. להשלים, הם יקבלו הם חושבים שהם צריכים לבעלי אשים, יכולים להיות פסולים בכלל. אז כשאתה רק לאשים, אז זה מה שהוא עושה. יוסיף, אחרי שכבר החתים שלושה עדים, ואז יבקש מכל בדים לחתום הצד השני, שזה מספיק כדי להשלים כל מיני, להשלים, כולם יחשבו שלא צריך כל כך את המידה לבדוק, והשטר הזה יכול לציין את המשהו, כמו שאתה גמרא. בסדר? תשובה. אומרת, אני קורא בגמרא בפנים. אמר לי, מי זה אמר לי? הרשב"א אומר, זה לא הכי זה לרבי בחמור, לא נקרא את הסוגיה. בהתחלה זה היה, כן, הרשב"א אומר, זה שקשה בהתחלה, של אבונה. היה רבי בר חמא של הרב חיסנא, עכשיו זה רב חיסנא שעונה לו. כל הזמן זה הרבה תלמי מוכמה של מחשב, זה רב חיסנא שעונה לו, ככה אמר. אז רב חיסנא עונה לו לרבי בר חמא, מי סברת עדים כסדרן חתימי? עדים, עדים ממטה למעלה חתימי. זה כבר עם הכתוב. ואני אתם רואים שכתבו, ראית לזה כבר את המנימטה למעלה? משתנים פה כל הזה, מה? עד עכשיו חשבנו ככה. שכשאתה כתוב ככה, והדים חותמים, כמו ככה, כמו דבר. כלומר, כתוב ככה, והם חותמים ככה. זאת אומרת, זה השני, כנגד כל מה שכתבים. עכשיו, ולכן שאלנו, חושבים שיוסיפו למטה. אמרת הגמרא, לא, לא חותמים ככה. הם חותמים, מה שכתוב, מלמעלה למטה, למטה למטה, אבל זה לא אותו דבר, אבל ממטה למעלה, זה לא, אני אמר בסוף שאולי זה לא משנה, אבל ממטה, מה זה ממטה למעלה? כתוב ככה בשטר, בצד השני, העדים חותמים בכיוון הזה, עכשיו אם זה ממטה למעלה, בעצם זה כתוב ככה, אז בעצם זה ככה, ככה חותמים, זה נקרא ממטה למעלה, כתוב ככה, פה זה מה שכתוב, בצד השני, כן, אבל לא משנה, כתוב ככה, אז ממטה למעלה, ככה חותמים. עד ראשון, עד שני, עד שלישי, עד רביעי. עכשיו, גם אם זה מטה למעלה או... זה כרגע לא משנה עקרונית, נראה למסקנה, אבל בוא נקבל שזה ככה. זה חשוב לנו כי נראה תכף למטה למעלה זה פותר משהו.
כי מה קורה? כשהיית חותם פה, ממטה למעלה, זה הסוף. אז בעצם הוא מתחיל מהסוף. הוא מתחיל מהסוף. לכן זה חשוב. כי זה מפור מתחיל. אם תגיד שהוא גם מסיים בסוף, אז זה גם יצא. אבל זה מה שגם אומר בסוף. אבל הוא מתחיל בעצם, שימה, פה זה השורה האחרונה של השטר. פה מתחיל העד השני. שאיפה העד השני והשם השני חותמים, וזה כבר צריך יותר מסובך. זאת אומרת, והשטר הזה מבינה, וזה מחלוקת בין שני האחרונים איך להסביר את הרשב"ם. בשלב הזה כבר מבינה, או שהראשון חותם פה, זה בטוח, זה לא מה, הראשון מתחיל לחתום בתחילת השורה האחרונה של השם. פה כותב ראובן בן יעקב, אולי הוא חותם הרבה, פה הוא חותם. איפה השני חותם? שתי אפשרות, או שהוא חותם אחר כך, ככה הבא מבין. בשלב הזה כבר מבין שהאחרים חותמים אחר כך. או שהוא חותם מתחת, אבל לא ממש מתחת. כלומר, מתחת הכוונה, אולי פה, אולי פה, אולי פה, לא באותה שורה כולה, לא חייב להיות. כן, לא חייב להיות, יכול להיות, אבל אין חייב. הראשון חייב להתחיל פה, אחרים חותמים מתחת, איפה שם. זה לפי גי הרשש, בשלב הזה, או שהם חותמים אחד אחרי השני, או מתחת, אבל לא ממש מתחת, כלומר, שרק הראשון הוא חותם בדיוק בתחילת השורה האחרונה. למה זה עוזר? יפה, כל הכל להציג שום דבר, זה פותר את השאלה. כי אם הוא ירצה להוסיף פה כל מיני דברים, זה יכול. אז בעצם החתימה מתחילה פה, אז מה שתוסיף פה מתחת, זה כבר חורג עם החתימה. זה יוצא מחוץ לחתימה, ולכן יראו את זה ואני חושב. ברגע שהחתימה בעצם מתחילה, בתחילת השורה האחרונה, אז אם יוסיפו עוד שורות כבר, זהו, יראו את זה מיידי. ולכן כאילו ככה חותמים. הראשון חותם. זה נקרא, ממטה למעלה, כלומר כשאתה בעצם בכיוון השני, אם זה שתי זה ערב, אם זה שתי, אתה משנה, כאילו אתה משנה את הכיוון של הכתיבה, אם כותבים בכיוון הזה, אז עכשיו אתה כותב בכיוון הזה, כלומר, וזה ממטה למעלה, הכוונה, כתוב פה זה למעלה, פה זה למטה, אז כותבים ככה. שקשה להתדבר למעלה, אם סתברת כזה, אתה מדבר מדרק שזה בכיוון ההפוך. כן, אבל ממטה למעלה, זה חשוב לנו, מכיוון שכמו שאתה שאלת, כי אנחנו רוצים שהוא יתחיל בשורה האחרונה. בשורה האחרונה. אם היום עושים ממעלה למטה, זה ככה. אז בעצם היה מתחיל בשורה הראשונה. אתה לא יודע איפה זה נגמר. זה לא טוב, כי עדיין יכול להוציא פה למטה. לכן חשוב לנו שהחתימה תתחיל בשורה האחרונה. לכן זה ממטה למטה. כרגע, למה צריך נראה שאולי גם זה פותחים, אבל מי אומר את זה בפנרדות? השאלה איך להסביר ברשב"ם. הרשב"ם אומר, אני אקרא את השורה של הרשב"ם, הרשב"ם אומר, מתחילים לחתום מאחריו כנגד שיטה האחרונה, זה תחת זה. עכשיו זה תחת הזה. אם זה תחת זה בדיוק, זה המשך שהגמרא לא מובנת. הגמרא מקשה, כנראה תכף הגמרא שואלת על זה, ואם זה אחד מתחת לשני, אז פה שום שאלה. לכן השם הזה התחת. אז במקום התחת, הבא גורס, זה אחרי זה. והרשב"ם אומר, לא, זה תחת, אבל לא ממש. למה לא הגדירו תחת שזה ממש תחת? בגלל אני חושב שזה ממש תחת. אי אפשר להגיד שזה ממש תחת. למסקנה אולי כן, אבל בשלב הזה בגמרא לא. בסדר? אז ככה, זו התשובה של הגמרא. בעצם החתימות הן מלמטה למעלה בכיוון השני, ולכן החתימה הראשונה מתחילה בתחילת השורה האחרונה של השטר, ולכן אי אפשר להוסיף שום דבר, כי אז יראו את זה. בסדר? ככה, זו תשובת הגמרא. אז אני קורא שוב. תשובת הגמרא, מי סברת עדים כסדרן חתימה, כסדרן הכוונה לפי זה, אחד אחרי השני, אבל באותו כיוון של, בכיוון של כתיבת השם, הצד השני, אבל באותו כתיבת צורה, לא כך. אלא עדים ממטה למעלה חתימה, לא ממטה למעלה של מה שנכתב, כותבים את זה בכיוון, לא בכיוון של כתיבת השם, אלא בכיוון השני, ממטה למעלה. ואז אני פה שאלה. בוא נראה את השורה הבאה, את הנפשי הבאה, ואז כבר רגעים את הרזון. מה עדיין יש חשוש? מה החשש? וליחוש דילמה, מטרמיה ראותי בשיטה האחרונה. אולי נחשוש שבשיטה האחרונה היה משהו לא טוב, ראותה, משהו של התחיל, מה? זה הגמרא שעונה פה, או זה תמיד... קושיה נוספת. יכול להיות שזה... נחמה, כן. אני לא יודע, אני ממשיך הוויכוח של הגמרא. ולי חושבים המקרמיה ראות המשתה האחרונה. מה זה? שוטנשטיין. גם אתה רק כתוב לי חוש. אמרנו שזה הרווחה, אני יכול גם פה. לא כל כך.
ודילמה, וליחוס דילמה מתרמיה ראותה בשטחונה, שזה נחשב, שמה, אולי הזדמן, מתרמיה זה מזדמן, ראותה, דבר רע הכוונה, שהוא לרעת בעל השטח. זאת אומרת, השטח יכול להיות שהוא לרעתו בסוף, הכוונה יש פה איזה שם איזה חום נוסף, תנאי שהוא לא לרעתו וכו', פשוט שטוח חום. ומה יעשה? גייז נשתה לשטח, יגזור, יחתוך את השיטה האחרונה, את השורה האחרונה. וגייז לרובן בהדי, הוא מתקשר בין יעקב אל. נתנן, בין איש פלוני עד, קשר. כלומר, מה אנחנו חוששים על זה? חוששים שבכל זאת יש קיים מחד, בכל זאת אולי יחליט לחתוך את השורה האחרונה. עכשיו אמרנו, זאת אומרת, אבל בשורה האחרונה, פה הוא חותם. פה הוא חותם בדיוק, אז אם הוא תחתוך, תחתוך גם את השם. הוא אומר, נכון, אבל זה לא נורא. אולי הוא יחתוך, הרי מי חתם? יעקב, ראובן בן יעקב איזה משהו חתם. יחתוך שורה, וכשהוא יחתוך את השורה, הוא יוריד את היעקב, את הראובן, סליחה, פה זה יעוקב. וישאר בן יעקב איזה. אפשר ללכת עם שטר כזה. ככה הוא חתם. לא סיבה לצור את השטר, מה שמוע מוכיחה. שאם כתוב בשטר בן יעקב עד, זה מה שם, בן שאני בן של בן שמעון, ככה אדם יכול לחתום. כתוב שזה קשה, חושבים את זה, אם זה הפסול, אבל אדם שחתם בצורה כזו, הסימה שלו היא שרה כתוב. ולכן חוששים שבעצם הוא יוריד שורה אחרונה, נכון שכשתמרו את שורה האחרונה אתה אמור להתחלק מהחתימה, כי החתימה היא כנגד השורה האחרונה. אבל כנגד השורה יש נגיד רובן, אז הרובן יורי, עדיין נשאר את המשך של החתימה, ובזה יקיים את השלוש. עכשיו שימו לב, אם כל החתימות הן אחד מתחת לשני, זה לא טוב. אתה חושב שהוא חותך את כל זה, הוא חותך את כולה. לכן, יורו ברד, מה שאחר אמר שאחד אחד השני, זה לא ממש ככה. לכן העבר הדיר לו, הכוונה, אחד חותם אחרי השני. אחרי כשאתה מוריד, אתה מוריד רק את הראשון. והרשב שאמר, לא, אפשר תחת, אבל לא ממש תחת. ולכן החשש הוא שכשאתה חותך את השורה האחרונה של השטר, אתה מוריד רק את החתימה הראשונה בחלקה. כלומר, את השם פרטי של החתימה האחרונה. עדיין נשאר לך בן יעקב, אין? ובדרך שעדיין תוכל שחוב, ויש יכול להיות כזה דבר. זה קשר. זה קשר, כי בן יעקב עד זה חתימה, זה של החתימה. אפשר לחתום בלי שם פרטי? כן, כתוב, הוא מביא משנה, משנה הביתה, לא מביא שם. נתנן, משנה, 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 משנה כזו. נתנן בן איש פלוני עד קשה. אפשר לחתום כך. אבל גם המציא באמת להפסיד כולם באותה... זה תשובה בסוף, זה מה שאתה בסוף. אתה צודק, כמה אתה נכנס לפה לכל מיני ככה וככה וככה, עד שרב חזר מה בסוף מה קרה. אתה עשי כולם בשורה, אני אומר את זה שורה. כן, אני לא יודע, אתה צודק, לא יודע, אבל זה מה שרב חזר מה לנו, זה לא זה קושי לא. אז אנחנו נשארים בזה. מנסים להישאר בזה ולא... ולהבין בכל זאת איך ייתכן להשאיר שטר כזה. להפיל את המוח על כל האופציות. כן, אתה צודק. כנראה לא כזה פשוט לומר את זה, כל שהוא לא חשב את זה. לא רצה לחייף בדין דווקא לחתום ככה. כן, רוצה להחתים את זה. לא, לא כולם בקים בדינים, אז הגיעו שטרות כאלה ושטרות כאלה, וצריך לפסוק. אבל נראה שבלב אתה מגיע למשהו שכדי להכשיר את השטר הזה, יגיע פה לכל מיני שטרות ככה, אבל אתה ככה ואתה מקיבל, זה היה לך ידיע, סובך טיפה, אבל ככה הוא שואל. תשובה, בוא נראה את התשובה, אז נראה את הרגמה פה. תשובה מה יותר גמרא, דכתיב, כלומר, צריך כדי להכשיר את השטר, שיהיה כתוב ראובן בן בחד דרה ויעקב עד ילדו. כלומר, כדי להכשיר אתה צריך שיהיה לך כתוב ראובן בן כנגד שורה אחת של השטר. כלומר, כנגד השורה האחרונה. תפוס לך את השורה האחרונה, צריך שהראובן בן הוא יתפוס את כל השורה האחרונה, גם את המילה בן. ככה שאם אתה חותך את השורה האחרונה, אתה צריך לומר גם ראובן וגם בן. וישאר רק יעקב עד. זה לא טוב, זה לא הוא. מה? זה כיוון הפוך מה... כן. כשאתה חותך בשם... זה שמעלות מהכתיבה מאחורי הזמן. נראה את השטר שכתוב ככה, הוא חוץ מי, נכון? יש פה שורה האחרונה. בשורה האחרונה, פה כתוב, זה עובד ב... זה כבר לא... כן, ככה. עכשיו, אנחנו חשבנו שהוא יחתוך את השורה ויחתוך את הראובן. אז הוא לא. אנחנו נשתדל לכתוב את השטר. הוא חייב יותר אותו ככה, שכנגד השורה האחרונה הוא מכניס יעקב בן. ואחר כך כתוב יעקב עד, בן יעקב עד. כלומר, באופן שכשהוא יחתוך את השורה האחרונה,
הוא יחתום, לא רק את הראובן, אלא את ראובן בן יחתום. אז הוא פוסל את החתימה? הגמרא מבינה שהוא פוסל בזה, שכבר אם הוא יחתום, כבר לא יהיה. כי זה יעקב אל, שוב, אני אשאל את החתימה שלו, יעקב אל זה גם טוב, אבל... ראובן שחתם על השכם, ובסוף יהיה כתוב יעקב אל, זה אבא שלו אמנם, אבל זה לא הוא, והוא זה שחתם, ולכן כאילו, השטח כזה כבר לא יקשר. לכן אני חושב, אם אנחנו מקפידים, אני צריך להקפיד, לכתוב ששאר באופן כזה, שהחתימה, כנגד השורה האחרונה, החתימה, כנגד, צריך לכתוב את הראובן בן כנגד, שזה ימלא את כל השורה האחרונה, כשאם שתחתוב את השורה האחרונה, תחתוב את כל זה. אני חושב, הוא משנה כיוון בכתיבה, ברור שהוא משנה כיוון. השורה כתובה ככה. אז אם זה ככה תמיד, יבוא מישהו יוכל לכתוב בין הראובן לבין לבן. זה לא, כאילו שהוא כותב. לא, כי אתה רוצה לכתוב את כל השורה. כל השורה. וכנגד כל השורה, השורה כתובה ככה. זה השורה האחרונה. זה לא, זה. ובתוך השורה נכנס ראובן, ואחר כך כתוב יעקב. אם הוא כותב את השורה, אוטומטית יחתוב את ה... זאת אומרת, הוא מדלג, המילים של החתימה הם... הם מקבילים לשורות של השטר. וכנגד השורה האחרונה של השטר, אולי שזה לא שורה, אלא סעיף קטן של התנאי ה... כי זה קצר, כי זה קטן, זה נכנס. לא, בגלל שברוחב של שורה אחת, יכתוב יעקב בן, זה קשה, לא? כן. אני חושב שזה שיטה, זה לא שורה. תמיד יש מרצ'ין, יש... שוליים. יכול להיות שיש מקום קצת, אבל אני לא יודע, לא יודע, אני לא טובה, לא יודע בדיוק. הרי בהתחלה חשוב להכניס גם ראובן, כאילו, ראובן בן, גם ראובן זה הרבה, גם ראובן זה הרבה. אני לא יודע, לא יודע, לא יודע, אז מה הבינה? זה מה שצריך לעשות. דבר ראשון, דבר ראשון. הכניס לי בכוח. איך יכול להיות שבן יעקב זה זהות, בגלל שהיעקב הזה יכול להיות הרבה בנים? מה זה בן יעקב? בן יעקב יכול להיות... זה לא משנה. אם אנחנו לא יודעים מי זה ראובן, זה יעקב, זה אפשר לחשוב, זה מה שאומרים בסוף. זה פה שבן יעקב זה שם שלו. בן יעקב... הייתה שהוא יכול להיות יכול לקיים את החתימה שלו. הוא ידע מי הוא, היה משמדים מי הוא, הוא עושה את החתימה שלו, אבל גם כתוב יעקב בן יעקב, אולי יש לו חמישה כאלה. זה תמיד אתה יכול לשמות... אם זה בן יעקב, בסדר, יש פה שלושה יעקב, יש פה שלושה... זה לא משנה, אבל זה לא משנה לנו, יש פה יהודי שחתם, ובבוא הזמן, אם צריך לקיים, זה אותו ריקן חתימה שלו, גם פה, הוא כתוב שם, הוא כתוב, שמו שלו, שמו שלו, שבן יעקב זה שמו שלו, נכון, יש לו גם עוד אח שיש לו שם זהה לזה, יכול גם לחתמות את החתימה, בסדר, זה לא מפריע לנו, העיקר הוא שבסופו שלו הוא חתום שם, הוא מיד על מה שכתוב שם, והוא יכול לעבור ולקיים גם את החתימה שלו, ולכן זה בסדר. אז הבנו איך, תשובת הגמרא, כי הגמרא אומרת שצריך בעצם את המסובך, אני מנסה מה צריך להתחיל, בעצם החתימה צריכה להתחיל בשורה האחרונה של השטר, וצריך להשתדל שכנגד השורה האחרונה כבר יצליח להכניס את הראובן בן, זה צריך להיות כנגד שורה מצד השני, ראובן בן, ובאופן שאם הוא יחתור, הוא יחתור כל ראובן בן. אז נשאר לה, אם הוא חותר, אם הוא יחתור שורה, אז בעצם נשאר לו תמיד רק יעקב עד וזה לא מספיק. אבל הוא יעקב, כאביך, ולכן זה כבר חתמה פסולה. אז יש שאלה, זה התשובה בגמרא. דכתיב ראובן בן בחד דרה בשורה אחת, ויעקב אל ילווה. עליו, כלומר אחר כך, על השורה הבאה, כנגד השורה העליונה יותר. בואו נקרא את הרגל מהפה, וזה מה שהגמרא מתאמר, ממשיכה לשאול, אבל אני יודע, אבל במאה, אומר השפעה. אמר לי רב חינא לרבי בחר, מסברת, וכי אתה חושב, אני בא לרבי ירמיה בר אבא, עדים כסתם, מאחורי הקטן, שאם השטר כתוב, ככה חשבנו, שאם התחלה, שאם השטר כתוב שתי, שגם העדים חתום עם שתי, ואם אתה כתוב ערב, שגם העדים חתום עם ערב. זה לא באותו כיוון. והתחילו לחתום בתחילת השטר כנגד זיכרון עדות, שהייתה בתחילת השטר, בתחילת השטר כנגד כתוב זיכרון עדות שהייתה בפנימי, אז חשבת שמצליח לחתום, בצד השני כנגד תחילת השטר, אותו כתוב ככה, יחשבו בצד השני, אותו כתוב לחתום. שהוא חותם כנגד השטר, כמו שכתוב אותו דבר בצד השני, חותם מלמעלה למעלה. ולכן חשבת הוא יכול להוסיף מלמטה מוסיף חתימות בצד השני. תשובה, לא ככה, אלא מלמטה למעלה חתימות, כלומר, מתחילים לחתום מאחריו כנגד שיטה אחרונה, זה
תחת זה. או זה אחרי זה, או זה תחת זה, כל זה. והולכים וחותמים לאורכו של שטר. אם השטר כתוב, כתוב, ערב, אין חותמים שתי. כן? כמו שאמרנו, כלומר, אם כתוב בכיוון הזה, אז אין חותמים בכיוון הזה. אם כתוב ככה, אין חותמים ככה. ומתחילים בשיטה האחרונה של השטר. כלומר, אם כתוב פה, אז יתחילו בשיטה האחרונה של השטר, פה, ככה. זה מה שכתוב ברשב"י. וכן מפורט בגמרא ארץ ישראל, גט פשוט עדיו לאורכו, ומקושר עדיו לאורכו. זה נקרא לאורכו. כלומר, זה לאורך של השטר. כלומר, מלמטה למעלה, זה נקרא לאורך. לא לרוחב, אלא לאורך. בכיוון השנה. וכיוון שמתחילים לחתור כנגד שיטה האחרונה, אני יכול להוסיף עוד איזה יהיה עוד, מצד אחר. כשאין השטר מתקיים אלינו כנגד החתימות, הוא למעלה. השטר מתקיים כנגד החתימות, ומלמעלה. אבל מה שכתוב מתחת לחתימות, זה מתחת לחתימות. זה החלק התחתון של השטר, לא יקיים או לא יגידו שזה לא מקוים, זה לא חשוב שום דבר. ידים חותמים מפה. אומרת הגמרא, עדיין יש חשש שהוא יחתור, וראו אותה בשיטה, וראו אותה בשיטה האחרונה, מה רשב"ם? שיש כתוב שם, כלומר שכתוב בשטר, בשיטה האחרונה, תנאי או פירעון המדליק לבעל השטר. זאת אומרת, יכול להיות, הוא לא יכול להוסיף מה שהוא רוצה, אבל יכול להיות שיכול לחתור בכלומר. זאת אומרת, יכול להיות שבשורה האחרונה כתובים דברים שהם לרעתו של בעל השטר, ובעל השטר ירצה לחתוך אותו. יש פה איזה חוב נוסף, איזה תנאי שמדליק לו. וגי זה להוא שיטה האחרונה, הוא יחתוך את השיטה האחרונה. אז גם דגי זה לראובן דהד, אחר כך שהוא יחתוך ביחד את השם ראובן, החתום כנגדה מבחוץ, שהוא חתום כנגד החתימה מבחוץ, הרי משתי רדי נשאר בבן יעקב עד, ותנן, ושנינו במשנה, זה קשה בך. אמרנו שזה קשה. כמו שכתוב, בן איש פלוני עד קשה, מאחר שמכירים שזה כתב ידו של אותו מבחור. זה בפני שמכירים את החתימה כתב ידו. אם זה אנחנו לא יודעים מי זה כמותם, אתה לא צריך, שבסוף נדע לזהות את החתימה, אם זה החתימה שלו, אז זה נקרא שהוא חתם, הוא העיד על מה שכתב ידו. הוא משנה את שורת הגמרא, וכתב בראובן בן בחד דרה, בשורה אחת. כלומר, כנגד שורה אחת. זאת אומרת, כנגד שורה אחת של השטר. כנגד שורה של השטר, הוא חותם ראובן בן. ואיגאי זה לראובן, גאי זה נמי לבן בהל. אם הוא גוזל כראובן, הוא גוזל גם את הבן ביחד איתו, ולא נשאר בלתי יעקב לבדו. יעקב נשאר לבד. רק את יעקב. ולכן, אין חשש כזה. אז יוצא כזה דבר. אם רוצים, מי שרוצים לתת שטר כזה, צריך לשטור את השטר לכיוון, לחתימות לכיוון השני, ולחתום את החתימה של ראובן בן, כבר כנגד השורה הראשונה, ורק ככה את השם יעקב, ורק ככה אפשר להשאיר את השם. כי מה יש פה חשב? אז ככה צריך לתת את השם. הוא בחנות לך את השם כאילו זה. רשב"ם אומר שאפשר לתת את השם גם ככה או גם ככה. כן, זה לא משנה, העיקר שהחתימות יהיו לכיוון השני. כן, לא משנה. אין עליך שעשו את זה עד כאן. לא משנה. אורך ורוחב. עזוב, זה הרבה פחות ציורי. אורך ורוחב, ככה זה במחשב. אורך ורוחב. C'est tout, c'est pas, c'est moins, beaucoup moins poétique. C'est tachless. דילמה גייזה לראובן בן, אולי יחתוך את הראובן בן, הוא מתקשר ביעקב אצנן, איש פלון יעד, קשה. מה אתה אומר, עדיין יש לחשוש פה, זה תמורה לכאורה, אבל שאנחנו חוששים שהוא בעצם יקיימו את השתיים החתימה של האב, למרות שהוא חתך. כלומר זה החשש, זה חשש לחוק מאוד, כאילו מה יעשה? חוששים שבאמת יחתוך את השורה האחרונה, יוציא את הראובן בן, אישר יעקב את יעקב את מצוין. אבל הוא לא יעקב, נכון, אבל יקיימו את השתיים חתימה של יעקב. לפי שלכאורה זה לא חתימה שלו, עדיין חוששים את זה. זה כמו, תגיד, זה לא
יבדקו, יודעים שזה לא החתימה שלו. אבל כנראה חוששים שאיכשהו יעבור בפשע. חושבים שבסוף יביאו את האבא לזה, וכאילו אם האבא או לא נאמר, הוא לא יזכר מי חתם, לא חתם. וכנראה עדיין יש פה חשש שהשטר הזה יעשו בו שימוש. יש חתימה כשר, אמנם הוא חתם, וזה חתימה של אבא שלו, לא, כתוב יעקב ולא ראובן, אלא אף אחד כנראה חוששים, כי בסופו של דבר השטר הזה יעבור. יעבור, כי יש פה חתימה שבעצם נקשרה, אמנם הוא לא זה שחתם, כן? אבל בעצם היא חתימה כשר. ולכן עדיין יש פה חשש ששטר כזה, יכול להיות שהוא יעבור. ולכן יש פה חשש. תשובה, או שתי תשובה. תשובה ראשונה, זה לא כתיב אין. וגם זה דבר הזה. זה נראה לנו את זה גם לא אומר. כלומר, מה אם לא כתיב אין? אז יוצא ככה, שאם כתוב ראובן בן יעקב, לא כתיב אין, זה בסדר. אבל אם יחתכו וישאר רק יעקב בלי אין, זה לא. זאת אומרת, צריך לכתוב עד, יעקב בלי כלום, זה לא, זה יעקב עד. תמיד יוכל להיות כתב. מה? תמיד יוכל להיות כתב. מה, אתה לא חושב שיוסיף עד? כנראה קשה לזייף, כאילו כשכבר חתום להוסיף על זה יותר קשה. לזייף חתימה שלמה או איזה צד כאן, אני לא חושב שזה כזה, אני לא יודע ממה, אני שואל. לכן מה שיותר קשה לזייף, שכבר כתוב להוסיף, להעתיק כתב, כאילו שהוא לא אותו דבר, יכול להיות שישימו לב שזה לא אותו דבר. וצר אותו ג'ו ואותו צר. כן, יותר קשה. ולהוסיף משהו שלם, אתם חוששים. יש כמה סעיפים, מה זה אותו ג'ו כאלה. תוכל שיש לו לי הכל אותו דבר. אבל פה חשש הוא, אבל אני לא יודע שזה טוב. אז מה זה יש פה חשש? תשובה זה לא כתיבה. ואז יוצא ככה, לא כתיבה לא מפקיע לי. כאילו, אתה יכול לחתום בלי לכתוב, אתה יכול לחתום ראובן בן יעקב, אתה יכול לעשות ככה לי, כדי להכשיר את השטר הזה, המקושר, אתה צריך שכנגד שוב, ראובן בן כנגד השואה, יעקב אחר כך, לא לכתוב את מה שגם אם נגזמו, נשאר יעקב בלי עד. וככה אתה להשאיר את השטר הזה, מבואות ככה אתה כתוב אותו בלי עד. אם אתה כותב אותו עם עד, אז יש חשש שבסוף ישתמשו בו. תשובה, תשובה שנייה. השאלה עכשיו היא מלכתחילה, זה לא ש... לא, לא, אתה רוצה להשאיר את השטר. איך כותבים את השטר כדי שלא יהיה לך, אתה אמרת, אנחנו חוששים שקטר בטח. אז כדי להשאיר, אתה לא רואה, השאלה היא לגבי השטר הזה, איך אתה משתמש בשטר כזה שיש לך חושב תיאור? לא, אבל אם הוא מביא שטר שלא כתוב ולא כאילו, רואים שיש את השמות, הכל עם ראובן בן מישהו, אז אפילו אם זה לא בדיוק לפי השורה, אז מה? מכשירים או לא מכשירים? לא, אנחנו רוצים לפסול שטח כזה, בגלל ששטח כזה הוא בעצם. אבל הוא בעצם, אבל הוא לא, הבעיה לא התקיימה. לא, בסדר, אבל לא משנה, אנחנו לא רוצים לשנות שטח כזה, שטח כזה הוא שטח, שבמקרים אחרים, זה רואה איזה בעיות, שטח נכונות, שאני אומר שלחשוש, הכוונה, שלא רוצים להשתמש, זה השאלה, לא להשתמש בשטח כזה, כאילו על מה השאלה עוד ידעניה. מה הבעיה? אם הוא קשה, הוא קשה, אם הוא פסול, פסול. יש לך בעיות על זה. תראו את זה. השאלה רבי ירמיה הייתה, שאיך אתה אומר שככה רוצים, יש פה חשש. כלומר, אנחנו לא משתמשים, למה? כי הרי שאתה משתמש בשטר כזה, זה מחר יעשו, יעשו. אנחנו רוצים לפסול את השטר הזה, לכאורה כל הגמרא היא אומרת איך צריך לעשות את השטר הזה באופן שאין פה חשש זיופים. כלומר, חתימות, איך לחתום את החתימות, ולהתחיל ומה לכתוב את העד או בלי העד. כי בעצם אנחנו רוצים לכתוב אותו באופן שאין חששות. צריך לכתוב אותו ככה. צריך לכתוב אותו שכתוב ראובן בן, יעקב בלי עת. ואז אם יחתכו ישר יעקב בלי עת, אז פתחנו את כל הבעיות. לא יכול להוסיף, לא יכול לגזוז, לא יכול לגזוז. ממש ככה צריך לכתוב אותו. או מתאימה אפשרות נוספת, ריבה איתמה. לעולם זה כתב עת, יכול להיות שהוא כתב עת, וידעין בה דה החתימת, חתימת יד, יד, זה החתימות ידה לאו דיעקב. אומר את הגמרא, יש אפשרות נוספת, שאם אנחנו יודעים שזה לא חתימת ידה של יעקב. כשחותמים, כשאתה בא לך, כאילו ש... יש פרו. כן, מה זאת אומרת, האמת היא הרוחות, כשהוא חותם, זה ראובן, זה לא יעקב, כאילו. אז מה, אז אני לא מסביר ככה, אז יש עוד הסבר, מה הכוונה? לאו דיעקב הוא, אין בזה המלכות שום אדם ששמו יעקב שיכתוב. כלומר, אין חשש כזה, אומר השם, זה הכוונה. זה לא
שמכירים את הכתב שלו. אבל זה איך מראש, הוא לא, הרבה שתקשב בגמרא, מה הכוונה שלא יודעים שזה לא חתימת ידו. רק כשהוא חתם, זה רובד שחתם, זה לא יעקב. חתם רובד בן יעקב, אז ברור שזה לא חתימת של יעקב. וכשיבוא השטר, אז יבוא, אז יכול להיות שלא נדע שלנו. אבל כמו, אנחנו רוצים לדעת איך לכתוב את השטר הזה, כדי שלא יבטא חשש כזה. אז הכוונה, אז אומר השלום, הכוונה שמראש בעצם אין לך בעיה, למה אין לך בעיה כזו? כן יעקב. אבל לא יעקב, זה לא שם טוב, כי זה כנראה יש יעקב. יעקב שחותם ככה, הוא אבל איך הוא יכול לדעת כל יעקב שיכתוב כך? במילה. אתה מסביר. אין לזה למחות שום אדם ששמו יעקב שיכתוב כך. לא, זה צריך זה עכשיו. יש יעקב, אבל אין יעקב שכותב כך, איך יודעים? יודעים גם, כאילו... זה בולט, זה בולט, אולי זה הפרט, זה בולט שהכתיבה בצורה מובהקת היא לא... אני לא יודע, מלכות, מלכות זה חייב, כן? מכיר את כל האנשים פה במלכות. הכוונה, אני לא יודע, אני לא יודע, אני לא מבין, אני לא מבין, אני לא מבין, אני לא מבין. כבר צריך להיות שמראש אין לך חשש כזה, אין לך חשש כזה, כן יעקב. כולם מכירים את כולם, ולכן כשחתמו, יעובד בן יעקב, לא חוששים כי רואים ברור שאם אתה תוריד יעובד בן יקשר יעקב, זה לא, אף אחד לא חושב כך יעקב. זאת אומרת, זה בולד, יעקב מכירים אותו, הוא כותב אחרת לגמרי, ולכן אין מראש שום חשש בשטר הזה. כי הוא יעובד בן יעקב, ברגע שתוריד יעובד בן, מה שישר יעקב, אין מה להתבלבל. אין אפשרות של שום חתימה של יעקב כזו, ולכן רק שטר כזה אפשר להשאיר אותו בן. חוק מאוד. רק אם אתה כותב אותו ככה אתה יכול להשאיר אותו. כלומר, הוא בן בן כנגד השורה, אחרי זה יעקב, והיעקב, ואתה יכול לכתוב עד לפי זה, אבל אם אתה לא כותב עד, זה גם כותב. אם אתה כותב עד, אז צריך לדעת שהחתימה הזו, אין מה להתבלבל עם כן יעקב כזה שחותם בצורה כזה. רק ככה אפשר להשאיר את השטר. נראית הגמרא, עוד שאלה, אומרת הגמרא, ודילמה, בשמי דאבוע חתם, יש חשש, אולי זה ראובן שחתם, כלומר מה חושב, חושב שוב, שהוא יגזוז, אישר יעקב את, ואתה תכשיר לא כי זה יעקב, כי ראובן הוא חותם יעקב, יש כזה דבר, אדם שחותם בשם אבו, ולכן יכול להיות שנוכל להכשיר את החתימה שלו, וחתמתי יעקב, ככה זה שם אבא שלו, זה כבוד כנראה לאבא שלו שחותים בשם האבא. זה כבר אין כזה דבר. לא שם נתקים משמי דידי וחתים משמי דאבוע, אין כזה דבר שאדם לא חותם את השם שלו, חותם את השם של אבא שלו. אתה גמרא בדילמה, סימן בעלמא. אולי זה סימן בעלמא, כלומר, יש אנשים שהחתימה שלהם זה לא השם שלהם, והחתימה שלהם זה סימן. כמו שכמו מגיע דוגמה. אז אולי סימן ביעקב, ואז חוששים לכזה דבר למצוא את השטר. הוא לא ידע כוח טוב, אז הוא העתיק את השם של אבא. אולי יחשבו, כי אולי בעצם הוא רגיל לפעמים לחתום, להשתמש בזה, ויקיימו את ה... כי אולי זה... יש כאילו משהו, דילמה, סימן אבל מה זה שוויה, הוא עושה איזה סימן, דהמתי, מה יש דוגמה? רב צייר קרבה, היה להם סימנים, כלומר קרבה, אנחנו מצאנו באמוראים, שהגיעים לחתום, היו עושים במקום לחתום את השם שלהם, היו רגילים לעשות חתימה, איזה ציור, איזה משהו, וזה החתימה שלהם, רב, אלו קרבה, זה קרבה, דל. דווקא רוב החתימות היום זה יותר דומה לציור מאשר של השם של בן אדם עצמו. סיניאטור דה מיניסט. עכשיו רב, לא לדור שם, לא בלי מה שחותם דת. זה מציאותי. רבי חנינה, צייר חירותה. רבי חנינה היה מצייר חרותה, חרותה לחיות דקל, לנתים של דקל. רב חיזה, סנף, הסנף של חיזה. אתה חותם את הסנף, מספיק. אבו שיה עין שלא שיה. זה דוגמה, אתה גם שואל, אז אולי גם פה, אולי יש חשש שאותו ראובן בן יעקב יקיימו את החתימה שלו, כי יאמרו שזה סימן, כי יאמרו שיעקב, יעקב עץ, זה ה... היום מהחתימה של בן אדם, אם אתה לא מכיר אותו, אתה לא תדע מי זה מהחתימה שלו. שמה? אם אתה לא יודע מי חתם, אתה לא תדע מהחתימה שזה הוא, אין קשר בין החתימה לבין מה, את השם. החתימה זה לא קשר.
איזה ציור. אז עד מתי יש חשש, עדיין, רוצים לסלול שוב את השער המקושר, איך? כי חוששים שיגזוז את השורה האחרונה, יוציא את ראובן בן, יישאר יעקב את, וישאירו את החתימה, כי יגידו שיעקב זה יכול להיות, נכון שזה חתימה של ראובן, נכון, אבל אולי זה שם של ראובן, שם של ראובן, ככה הוא רותם, ישבו את החתימה שלו, אולי ראינו באמת נוהג ככה, או שעל כל פנים, יחשבו, יגידו שראובן ככה הוא עושה, ויחשבו את החתימה שלו, יגידו שזה חתימה כזו. אומרת הגמרא, רבא ברב אבונה, לא, סליחה, זה המשך, סליחה. רבא אבונה, מקוטה, זה עוד סימן. מקוטה זה התורן של הספינה. הוא היה מצייר תורן של הספינה, נכון? זה הפלומה. העץ הזה כאילו של זה. ככה הוא היה. תשובת הגמרא, לוחץ אם משלשה ומשלה דאב הוא עצמה. אין חשש לזה. זה אף אחד לא עושה. חוץ, כאילו, מה זאת אומרת? אתה עושה סימן, אתה עושה דאג את העץ של הערכים של אבא, לא שמחתים. לכן זה חציף, זה חציף, וכן שזה חוצה, לא חושבים לכזה דבר, אולי הוא יבחן אין חושב שקיבלו את החתימה הזאת. כלומר, אם עושים כמו שאמרנו לפני כן, זה טוב. כלומר, תכתוב, ראובן בן, כנגד שורה, ואחרי זה אתה לא יכולים לחתוב, אישר יעקב עד, ואין חשש בזה. או שלא כתוב עד, או גם אם כתוב עד, כמו שאמרנו לפני כן, אין חשש. ואם אתה חושש שהוא חתם יעקב, שזה ה... סימן שהוא עשה, לא חושבים שזה הסימן שהוא עשה, כי אף אחד לא עושה, לא משתמש בשם של האבא שלו כסימן, ולכן לא יקימו את הרגע. אז בוא נקרא את הרגע, אבל כן מגיע את זה עם עובדות כבר. עובדת הגמר. נקרא את הרשפם, שורה האחרונה שם ברגע, וכאן מתקשר ביעקב עד. לא, למה שאלה עדיין, גם כשאתה כותב ראובן בן, אולי יחשבו את החשימה עם יעקב עד, ואמרנן יעקב עצמו, אדם את שמו. עובדת הגמר, אין לחשוב שכזה דבר, למה כי מדובר או שלא נאמר עד, או שאין יעקב כזה שחותם כך. למה יעקב הוא? אין בזה המלכות שום אדם ששמו יעקב שיבטוק. אין אדם שיחתום כך, ולכן אנחנו מדובר במקרה כזה שהחתימה היא ברורה שזה לא חתימת ידו של יעקב. ודילמה בשביל, על הדת הגמרא יש לחשוב שהוא עדיין שזה הוא שחתם, רק שהוא חתם בשם אביו. ודילמה דילמה בשמי דאבוע, יעקב חתם, בשמי דאבוע יעקב חתם ראובן. וכן ינבו לחתום לכבוד אביו. וככה הוא חותם בשם אביו. ואמרנו את המראה, למה שיצא ככה? אולי זה הסימן. ודימה סימן השוויה, לא בשביל שיש שם שם החותם כך, אלא נהוג היה זה האיש לכתוב אותיות עלינו לשם סימן. ככה נהוג. תראו צורת חותם שבטבעתו, שממנה מכירים שזה שלח חותם את זה. כמו שיש לו צורת טבעת שיודעים שזה שייך לאדם מסוים, אז גם פה היה עם חתימה שזה סימן. ולכן חוששים אולי שיגידו שזה חתימת ראובן, הוא חותם יעקב. לדוגמה רבציה קברה, צורת הדג היה עושה בשטרות במקום חתימת שמו. הוא כבר ידוע לעולם שזו חתימת שמו. הוא מועד כחתימת שמו. זה שזה ידוע, כן, כמעט זה יחסה משמעות, כאילו כזה ידוע שככה הוא חותם. והמפרש, שאומר אלון, והמפרש טעם, עמי צייר קברה, וחרותה אינו אלא טועים. וכל מי שמנסים פה לתת הסברים, הוא מועד ככה, הוא גם אמר משהו, לא זה בדיוק הרבה. וכל מי שמנסים את הסברים, אמר זה טעות, ושמה על שם מעשיהם, אולי זה ככה, כי ככה נהג מדמד על שם מעשיהם. זה נהג לאכול דגים, וזה נהג בתמרים, וסימא ואלמה אני גורם. יש לי שאתה רואה את זה יותר מדי, אני אשאל פה את העניין של העדן. אם זה לא היה עדן, זה לא נחשב. בגמרא נראה שאם הוא כותב את השם השלם, זה לא מעכב. התחילה צריך לקרוא את עדן, זה לא מעכב. אבל בדיעבד זה לא. אבל אם כתובת יעקב עד, נכון שאתה נפגע. ואני לא יודע למה. אחד אומר את הגמרא, תכתוב בלי עד. במקום לכתוב עד בסוף, אפשר לכתוב עד בהתחלה, ועד לא יהיה... עד ראובן בן יעקב. מה זה עושה? אני מדהים שאני זה בעד, לא בסוף. ושאם הוא חותר את העד, הכל מתבטא מזה. לא, כי דניאל בן יעקב זה... זה בדיוק מה שאני שואל. לא, לא צריך עד. במקרה שהשם הוא... לא צריך עד, לא צריך עד. לא, כי לחכה כן כותבים, אבל רואים בגמרא שרק אם הוא חותב יעקב צריך את זה, ואז זה מעכב. זה מה שקורא לי למה, אבל ככה בגמרא הוא רואה. לכן מציעים לו לכתוב בלי עד, כדי שאם גם יכתוב יעקב, זה יכתוב בלי עד. ואם כתוב את השם שלם, ראובן בן יעקב בלי עד, זה לא מפריע.
ואני לא יודע לדבר עליו, אני לא מבין מספיק, אין שסכל בלכות רגיטימה. לא, אין, זה בעיה, אתה יכול לכתוב לי. הוא אומר, מציע לך לכתוב לי. סימן שזה בסדר, אבל אם בסוף יכתוב רק יעקב לי המילה עד, זה כן יהיה בעיה. אחרי פתחת את הבעיה. כי לא כתבת עד, אם יחתכו, יפסלו את השטר. רק יעקב, יעקב בלי עד, זה לא טוב. אבל אם כתוב, רואים אני יעקב, זה טוב גם בלי עד. אני רב הגמרא, אני יודע. זה משהו ברשב"א. חירות האחריות של דקל והנתיקים היה, היה צר, במקום, נצייר, במקום חתימה לשמור, אמרנו, הבחיר אחת מסגת לשמור, חתים עין, יושע, חתים עין, מכות הזה, תורה של ספינה, גדמה, העץ הזה, ככה היה חותם. בואו נראה את זה, יש לנו זמן, שבו הייתה נורא. לא שקרה את זה שם. אי, אין. מי שפעם, תשובה נראה את המרוך הזה, תשובה, כמו תאמר, עד אחת, תשובה סופית שלנו. זקו ברוך.